מימיני יושב דוקטור גדעון טיקוצקי, שהוא המרצה המרכזי, וההרצאה שלו מבוססת על הספר הנפלא שנקרא לאה גולדברג, ואתם תשמעו ממנו הרבה דברים שאולי לא ידעתם, אולי כן, אולי לא. ואנחנו היום בפתיחה של אסכולות בצוותא, שזו למעשה סדרה חדשה ביוזמה של צוותא ושל אסכולות, האוניברסיטה הפתוחה. אנחנו פותחים עם לאה גולדברג, הסופרת, המחזאית, המשוררת, המתרגמת, הפרופסור לספרות, וממשיכים עם אלכסנדר פן, ותרצה אתר, ורחל, ואלתרמן, וביאליק. כמו שאומרים הפצ'גן שחילקו לכם, האבות המייסדים של השירה העברית. דוקטור גדעון טיקוצקי, שיושב פה לימיני, אני אקרא כי זה הרבה הרבה רזומה, אבל מאוד מעניין, ערך ספרים אחדים של לאה גולדברג, בהם רומן גנוז שמצא בעזבונה, אבדות בשנת 2010, זכה בפרס שרת התרבות לעריכה ספרותית על מפעל כינוס כתביה של לאה גולדברג, ובפרס בהט מטעם אוניברסיטת חיפה לספר העיון הטוב ביותר לשנת 2014 על ספרו דליה רביקוביץ' בחיים ובספרות. מלמד באוניברסיטה העברית ועורך בהוצאת הקיבוץ המאוחד ספריית פועלים, הוצאת הבית של כתבי לאה גולדברג. הוא חוקר גם באוניברסיטת סטנפורד קליפורניה, והוא יושב ראש שותף של ועדת הספרות, איגוד הפרופסורים לספרות עברית. אז אנחנו פה בהגנה מאוד מאוד מיוחדת, ואני רוצה לפתוח דווקא את האירוע בנימה אישית. כשלפני שלושה חודשים פנה אליי חיימון גולדנברג, מנכ״ל צוותא ואנשי אסכולות, והציעו לי להנחות, לשוחח על הסדרה, כשלאה גולדברג ראשונה, קיבלתי את הספר הזה של גדעון טיקוצקי, והתחלתי לחרוש אותו מימין ומשמאל, כדי להתכונן לאירוע. אבל בשלב מסוים החלטתי ללכת לספרייה שלנו, לספרייה של הבית שלי, ומצאתי את הספר הזה. הספר הזה הוא חלק מהסדרה העתיקה, הוותיקה של לאה גולדברג, שאשתי, רעייתי, נווה סמל, זיכרונה לברכה, שהלכה לעולמה לפני חודשיים וחצי, העריצה אהבה והקדישה כשש או שבע מובאות מספריה ומשיריה בתוך הספרים שלה. ולקחתי ככה מהמדף את הספר הראשון, ופתחתי אותו, ואתה תוכל לראות, ואני רואה כזה דבר, הקדשה של אביה, יצחק ארצי, שהיה אז סגן ראש עיריית תל אביב יפו, וכתוב כך, בכתב ידו, קצת קשה לתרגם, קצת קשה לקרוא, אבל אני אקרא. לילדה תמיד ילדה נווה, ליום הולדתך הקף א', במועד שנתיים למלחמה האיומה, מלחמתך הראשונה והלוואי האחרונה, יום כיפור. באיחולים שיהיה לך כישרון של המחברת, ללא עצבונה או עצבותה, וללא מר גורלה, ובתפילה שתדעי להבין מתוך האומללות של האחרים את סוד שמחת החיים העילאיים והמאושרים. באהבה, באהבה, אמא ואבא, ערב יום הכיפורים תשל"ו, 14.9.1975. יום למחרת הכרתי אותה בירושלים. אנחנו נפתח את האירוע בשיר ידוע, ותשיר אותו זמרת נפלאה, ימים לבנים, דנה ברגר. לשאת שתיקתכם ימים לבנים וריקים
הן עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול מחר לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתק הקצב הרך מתפייס מבטר ונרגע כתינוק המזמר שיר ארסו תרם סגור את עיניו את האם הלאה פסקן זמר נרדמה בקיץ קרני החמה שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר לבבי התרגל מעצמו ומונה במתינות דפיקותיו ולמתק הקצב הרך מתפייס מבטר ונרגע כתינוק המזמר שיר ארסו תרם סגור את עיניו את האם הלאה פסקה מזמר פעמיים גדעון תרשה לי לקרוא לך גדעון ולא דוקטור פיקוצקי בואו נוריד ככה את הכפפות את הרשמיות לאה גולדברג האחרת ככה אתה קורא לה בספר ימים לבנים נכתב ב-1935 נכלל בספר השירה הראשון של לאה גולדברג טבעות עשן מה מיוחד בו? אני חושב שזה אחד מראשוני השירים הבשלים של לאה גולדברג אני טיפה אתקן אותך הוא פורסם באמת בספר של הטבעות השן 35, אבל הוא פורסם כבר ב-1932, וזה הדבר השני ש... בארץ או... וזה בדיוק העניין. כן. זאת אומרת, זה שיר שלנו נשמע כל כך ישראלי, והוא אחר, במובן הזה שהוא מתפרסם, כאן רואים אותו בפרסום הראשון שלו, בעיתון, בקובנה, שלאה גולדברג שולחת את המילים לשיר הזה מבון, ששם היא נמצאת שם, ואפשר באמת לראות אם אתם מצליחים, בתחתית השיר כתוב בון, אפריל 32. זה עליית, תחילת עליית הרציזם. בדיוק. משהו בדיוק, ועל רקע זה, השלווה העצומה שיש כאן בשיר, פתאום מתערערת, וזה אולי גם עשוי לגרום לנו לשאול את עצמנו, האם כשאנחנו שומעים שיר שכבר הפך לכל כך ישראלי, יש לו בעצם איזה מקורות אחרים, ובהתאמה, לאה גולדברג, שהיא כל כך ישראלית, היא במובן מסוים גם יוצרת אירופית, היא משוררת אחרת, שאני מאמין שבמהלך הערב נתוודע לנדבכים שלמים ביצירה שלה שאנחנו פחות מכירים. מכיוון שהתחלנו בשיר, פשוט אנחנו מכירים את לאה גולדברג מעשרות השירים, אנחנו נגיע לזה כמה שירים, באמת נדמה לי שהיא המשוררת המולחנת ביותר בישראל, זה אמת? כמשוררת, המשורר המולחן, זאת אומרת כן. הגבר, זהו, אתם יכולים לנחש ודאי מי הוא, אלתרמן, בדיוק. אז... מדברים אמרתי על... המשוררת. המשוררת. Okay. אז כ-400 שירים של אלתרמן הולחנו, תחשבו, זה סדר גודל עצום, וכ-300 שירים של לאה גולדברג. תראה,
אתם יודעים שהשטר הזה של המאה שקלים של לאה גולדברג פה, החבר'ה הצעירים, ככה אמרה לי הבת שלי שנמצאת פה, הם אומרים היום, מאה גולדברג. לא מאה שקל, מאה גולדברג. אז אולי זה בזכות גם כן הונצחה, לא רק יצירתה. אבל בכל זאת, למה, לפני שאתה נותן את ההרצאה המרכזית, למה היא כל כך פופולרית אצל לא רק שלובו אידו, אלא כל כמעט מלחין בישראל שיודע להלחין, וזמר, אם זה חווה אלברשטיין, ואם זה אחינועם ניני ועוד שמות אחרים, שרים את שיריה של לאה גולדברג באהבה כזאת ובתשוקה כזאת. אז אני חושב שיש לזה שתי תשובות אפשריות, כמובן יש יותר, אבל אני אתמקד בשתיים. תשובה אחת היא תשובה טכנית. השירים של לאה גולדברג, כפי שאתם ודאי יודעים, מכירים, רובם הם מאוד צורניים, זאת אומרת, הם בנויים בצורה מאוד מאוד סדורה. בניגוד לשירה שאנחנו מכירים בדור שאחריה, הדור של דליה רביקוביץ', נתן זך, עמיחי, אבידן ואחרים, בדור שלה, של לאה גולדברג, היא, אלתרמן, שלונסקי, רפאל אליאז ואחרים, כותבים בצורה מאוד מסודרת. החרוז נמצא תמיד בסוף השורה, בדרך כלל בתים של ארבע שורות, למלחין זה דבר מאוד פשוט. זה מצד הצורה. מצד התוכן, אני חושב שהיצירה שלה כל כך אוניברסלית, והיא כל כך פשוטה במובן העמוק. זאת אומרת, יש בה איזו פשטות שהיא עמוקה ועמקות שהיא פשוטה. אנחנו נשמע הרצאה קצרה. עליה גולדברג האחרת, ואחר כך נמשיך את השיחה. בבקשה, גידו. אז כיוון שיש מצגת מפוארת, אני עובר לכאן, לא בגלל שרציתי להתרחק מנועם. את הסטנד הזה אנחנו ננסה להזיז. יפה, ואני כבר אתחיל. תודה רבה. אז כפי שדיברנו קודם, נועם ואני, העניין של משוררת כל כך ישראלית, שיש בה גם ממד של אחרות. בואו נחזור לרגע אל לאה גולדברג, לפני שהייתה לאה גולדברג. היום השם מוכר, זה כבר מטבע, אבל בואו ננסה לחשוב על ילדה יהודייה שנולדת ב-1911, קוראים לה אחת, לאה גולדברג. כאן אנחנו רואים אותה בגיל 16. אין לה כמעט קשר לכל התרבות שלנו כיום. אני משער שאילו היו שואלים אותה אז, בימים ההם, אני טיפה אתרחק וזה, כך לא תשמעו איזה הד, בימים ההם היא בכלל לא יכלה לדמיין שהיא תהיה משוררת ומשוררת עברייה. וב... התקבלות שלה, בכניסה שלה אל עולם השירה הישראלי, אל התרבות שלנו בכלל, יש סוג של נס, לא פחות. ומיד אתם תבינו מדוע. סליחה. לאה גולדברג בתחילת הדרך בכלל כילדה צעירה רואה את עצמה כציירת ולא כמשוררת. באחד הזיכרונות שלה היא מספרת שכשהיא הייתה ילדה צעירה, היא למדה ציור בצורה מקצועית, ההורים שלה חשבו שהיא תהיה ציירת, ובגלל משבר במשפחה שעוד נדבר עליו, לא היו האמצעים החומריים להמשך הלימודים שלה, וכך, בגלל שהיה פשוט יותר זול, היא פיתחה דווקא את התחביב השני, שהוא הכתיבה, כתיבת השירה בעיקר. כלומר, בתחילה יכול להיות שבכלל לאה גולדברג, בנסיבות אחרות, הייתה ציירת, נאמר ציירת רוסייה. אבל משעה שהיא התחילה לכתוב, היא יעדה את עצמה להיות משוררת רוסייה. ראשוני השירים שלה שהגיעו לידינו הם שירים ברוסית. כאן שיר אחד שנקרא שיר ערס, שיר אחר, מזכרת. ואיך לאה גולדברג, הילדה הזאת שגדלה בתרבות רוסית, שהקשר שלה לתרבות העברית הוא כמעט משני, איך היא הופכת א' למשוררת וב' למשוררת עברייה. אני משאיר את השאלה הזאת באוויר
ואל מול נקודת ההתחלה הזאת הראשונית רוצה להגיע דווקא אל סוף הסיפור, אל לאה גולדברג כפי שאנחנו מכירים אותה כיום עם כל ההצלחה הפנומנלית שלה. ונדמה לי שאפשר לסבר את האוזן על ידי מספרים, לאה גולדברג במספרים. אז הזכרתי שהיא נולדה ב-1911, היא עלתה ארצה ב-1935 ונפטרה ב-1970. מבחינת היקף היצירה זה היקף יצירה עצום. היא פרסמה, ערכה, תרגמה כ-100 ספרים. נסו לדמיין מדף כזה, זה יותר ממדף, ותחשבו איזה היקף פיזי יש לה יצירה. 9 מתוכם ספרי שירה, 3 רומנים, אנחנו אולי נדבר על זה בהמשך, על היצירה שלה בפרוזה שהיא פחות מוכרת, אנחנו בעיקר מכירים אותה כיוצרת בתחום השירה הלירית, וכמובן כיוצרת לילדים. 10 מהם ספרי מחקר. היא תרגמה בעיקר מ5 שפות, רוסית, גרמנית, צרפתית, אנגלית, איטלקית. אני כותב בעיקר, כי בהמשך אתם תראו שהיא שלטה בשפות נוספות, והיא תרגמה בין השאר גם מיוונית ועוד. אישה באמת עם כישרון לשוני יוצא דופן, יוצא דופן. וכ750 שהיא העמידה, אם דיברנו קודם על כ300 שמולחנים, זה כמעט מחצית מהשירים שלה הולחנו, ובנוסף 250 שירים לילדים, וגם אפיק שפחות מוכר ביצירה שלה, 750 רשימות עיתונות. היא במשך שנים התפרנסה מכתיבה עיתונאית, מדי שבוע בשבועו, מדי יום ביומו לא פעם, ומזה היא הוציאה את לחמה. חלק מהרשימות האלה כונסו לאחרונה בספר שהייתה לי הזכות לערוך יחד עם פרופסור חמוטל בר יוסף, וקראנו לזה יומן ספרותי, כיוון שהרשימות מתעדות ממש את היומיום שלה, לצד כמובן תגובות שלה על ענייני השעה, על יצירות, על הצגות שהיא צופה בהן, וכך במובן מסוים זה מקביל ליומנים שהיא השאירה בעיזבון, וגם הם פורסמו לפני כעשור. כאן אנחנו מדלגים בחזרה אל נקודת ההתחלה ולסיפור הפלאי הזה של ילדה שאין לה זיקה מיוחדת ליהדות, והיא ברבות הימים תהפוך למשוררת עברייה, אולי המשוררת העברייה בדורנו. היא נולדה בקניגסברג אבל גדלה בליטא. ההורים שלה אין להם זיקה מיוחדת לתרבות היהודית. אמא שלה היא בקיאה מאוד בתרבות גרמנית. אבא שלה קרוב לבונד, כלומר למפלגה שדגלה ביידיש כשפת תרבות, לא רצתה איזושהי זיקה לציונות, כך שזה בית שאין בו נגיעה דווקא לתרבות העברית, הוא רחוק מאוד מהתרבות העברית. ודאי תשאלו איך ילדה כזאת מתגלגלת להיות המשוררת העברייה. וכאן יש שתי נסיבות. הראשונה, מלחמת העולם הראשונה, המשפחה חווה משבר מאוד רציני, אנחנו נזכיר אותו בהמשך. בעקבותיו אביה נפרד מן המשפחה, האם צריכה לצאת לעבוד, זה דבר שנחשב לפחיתות כבוד במעגל החברתי שלהם, וכדי שהיא תוכל לעבוד, שולחים את הילדה לאה לבית ספר רוסי למסחר. זה בית ספר שהכשיר את התלמידים שלו להיות פקידים, מזכירות, ברוסית. בית הספר הזה הופך כמעט בן ליל, בגלל ש85% מהתלמידים שלו יהודים, לגימנסיון עברי. זה לא קורה יש מאין, באותן שנים, אנחנו מדברים על שנות ה-20 המוקדמות, שוטפת מהפכה עברית חלקים מאירופה, ובעיקר את ליטא. ליטא היא אחת הפזורות היהודיות הציוניות והעבריות ביותר. מבית הספר הזה יצא בין השאר אהרון ברמן, שהקים לימים עם טוני הלה את תיכון חדש כאן בתל אביב, הוא אחד המורים של לאה גולדברג באותו גימנסיון עברי. וכך יוצא שאימא של לאה גולדברג רושמת אותה לבית ספר רוסי למסחר, שממש רגע לפני תחילת הלימודים של לאה גולדברג בו הופך לגימנסיון עברי. והילדה הזאת שלא יודעת מילה אחת בעברית, צריכה פתאום ללמוד עברית יחד עם רוב התלמידים שגם הם בקושי מבינים עברית,
וכך היא למעשה נחשפת פעם ראשונה לעברית. כאן איזשהו צילום מתוך בית הספר, ובתמונה הזאת ממש רואים את התלמידה לאה גולדברג עם חברתה הטובה כאן בצד שמאל שלנו, מינה לנדוי, לימים חברתה הטובה ביותר. הזכרתי שברקע מסתובבות כמה וכמה שפות, הגרמנית של האם, היידיש של האב, רוסית שנחשבת גם היא שפת תרבות עילית, ובאזורים האלה של ליטא היא מדוברת מאוד. הגימנסיון בהתחלה, הגימנסיה הזאת, בית הספר הוא בית ספר רוסי למסחר כאמור. אבל לצד זה מתחרות גם העברית שלאה גולדברג תעשה בחיל, והתלמידים לצד כל השפות האלה לומדים בבית הספר גם לטינית. תחשבו מהו עומס הלימודים של תלמיד ממוצע בבית ספר הזה ולא רק בשנים ההן. למרבה ההפתעה, אותה ילדה שעד עכשיו כתבה שירים רוסיים מתחילה לכתוב בעברית. היא מתחילה דבר ראשון בכתיבה של יומן. כעבור שנים, ממש כאמור לפני כעשור, נחשף היומן הזה, פורסם במלואו על ידי רחל ואריה אהרוני, הם ערכו אותו, ובואו נקרא ברשותכם את הערך הראשון שכותבת הילדה הזאת. היא בת 11, לפי התאריך 4 בתשרי, צריך להיות ד' תשרי כמובן, תרפ"ב, 1921. אתם כבר מזהים את שגיאות הכתיב. זה אחרי בערך 2 שהיא לומדת עברית. אז אנחנו יכולים כמובן לבקר את שגיאות הכתיב האלה מרום מעמדנו כדוברים ילידיים, אבל ילדה שהתחילה רק לפני 2 ללמוד עברית, זה די מדהים. וכך היא כותבת. היום אני קורא את זה עם כל השגיאות בעין. היום אני מתחילה לכתוב יומן. אני זוכרת כשלפני 2 גם כן חפצתי לכתוב, אתם רואים בחטא, אבל פעם אחת לא היה פנאי, בלי א', בפעם השנייה לא חפצתי, וכך עבר הזמן. אני קורא את זה מהר כי עשיתי הרבה חזרות. והנה עכשיו, א', כ', ש', ב', בשנה החדשה, כי זו, אנחנו בתשרי, אני כותבת את יומני. שום דבר נפלא לא היה איתי היום. התחלתי לעשות את השיעורים, הלכתי לנגן על פסנתר כמו בכל יום, היא ילדה טובה ואימא שלה מצליחה לקושש מספיק כסף גם ללימודי פסנתר. בשובי הביתה, וכאן אנחנו רואים כבר את המשוררת שבילדה הזאת, היבטתי על השמיים וראיתי עננים קטנים כמלכי אור, אולי כמלאכי אור, ששטו על פני הרקיע. אין מה לכתוב על היום, וכאן היא בקפיצה אל דור ה-SMS של היום, די. אותה ילדה שמתחילה לכתוב כך בצעדים מאוססים בעברית, תחליט תוך זמן קצר מאוד, כשהיא כבר בת 15, זאת אומרת, 5-6 שנים לתוך החשיפה שלה אל התרבות החדשה לגמרי מבחינתה, תחליט ששם הייעוד שלה, וזה ייעוד כפול, אפילו משולש, להיות אומנית, להיות אומנית בעברית, והנגזרת מזה, לעלות ארצה. כאן היא עוד לא מדברת על העלייה, אבל הדבר הזה כבר מתפרש מאליו. וכך היא כותבת ביומנים, מצבו הרע של הסופר העברי אינו סוד בשבילי. עוניו ואי פרסומו זוהי מעשייה ישנה. לכתוב לא עברית אחת היא בשבילי, כאילו לא לכתוב לגמרי. ובכל זאת אני רוצה להיות סופרת, בכל זאת בזה אני תולה את עתידי ואת כל חיי, זוהי מטרתי היחידה, ואם אני לא אגיע עליה, אם אין לי כישרון, אז אחתי לי מה שהחיים יעשו ממני. מבלי להיות סופרת, אין כבר ערך בשבילי לשום דבר. זו הצלחה של בית ספר, זו הצלחה של קהילה יהודית עברית, שבמרחק הזה של ליטא מצליחה לתת כזאת תחושת שייכות לילדה
שבמובן מסוים, בגלל המשבר במשפחה, נאחזת בעברית, נאחזת במהפכה של התרבות הציונית, כדי לפרוח, אולי גם לברוח מהבית. זה צד אחד של דרכה של לאה גולדברג על העברית, וצד שני שבו אני אחתום, וזה החלק השני בדברים שלי, הוא הדרך היותר מלאכותית שבה היא לומדת עברית, אחרי שהיא כבר, ראיתם, החליטה להיות יוצרת עברייה. לאה גולדברג היא כבר בת 18, והיא מתחילה את לימודי הגבוהים, תחילה באוניברסיטה בעירה, בקובנה, ואחר כך היא רוצה לברוח מקובנה. קובנה נוראית עבורה, מבחינה אישית, והיא כמהה להיות בגרמניה. גרמניה כערס הנאורות, גרמניה כגרמניה שהיא זוכרת אותה כסמל בספרות. ולכן היא לומדת תחילה באוניברסיטת ברלין, ואחר כך באוניברסיטת בון, והיא בוחרת תחום מאוד מסוים ללימודים שלה. היא מחליטה להיות מורה ומורה לעברית, מתוך הבנה שכמשוררת היא לא תוכל להתפרנס, ושוב, מתוך שיקולים מאוד ענייניים ומושכלים, היא מבינה שכדי לרכוש לה בקיאות בשפה, כדי להגיע אל העברית בצורה שתקנה לה שליטה מוחלטת ובקיאות יוצאת מן הכלל, היא צריכה לחזור אל המקורות, כמו הלטינים שדיברו על אנשי הרנסנס, אד פונטס, אל המקורות. מעניין מאוד לראות בעיניי את התמונה הזאת, כי במקביל להחלטה הזאת להיות עברייה יותר מעבריים, ובמובן מסוים גם לרכוש לה בקיאות שהיא לא קיבלה כמו העמיתים היוצרים שלה בחינוך התורני, תחשבו על שלונסקי שגדל בחדר, על אלתרמן שקיבל חינוך תורני, להם, הם ינקו את המקורות ממש מינקות. לאה גולדברג הייתה רחוקה, לכן היא מחליטה בדרך עיונית, אנליטית, להגיע אל העברית. לפני זה, היא במובן מסוים גם מאמצת תעודת זהות נוספת, תעודת זהות אירופית. לאה גולדברג, שגדלה כל שנותיה במזרח אירופה, מאמצת לה בברלין, ורואים את זה היטב בתמונה הזאת, זהות מערב אירופית. לימים היא תהיה השגרירה של תרבות אירופה בתרבות הישראלית. זה חלק מההגדרה שלה, וזה במובן מסוים משהו שהיא רכשה לעצמה שוב מבחוץ, בדיוק כמו העברית. ראו אותה כאן עם המעיל הזה שהיא מספרת ביומנים, כמה היא הייתה צריכה לחסוך ממש מפיתה, לדלג על ארוחות צהריים, כדי להרשות לעצמה לקנות את המעיל הזה ולהיראות כמו נויה פראו, כמו אישה חדשה אירופית גרמניה. והיא משתלבת בחברה שהיא לגמרי לא נשית, בחברה שהיא מאוד גברית, במקום שנקרא באוניברסיטת בון, הסמינר האוריינטלי. זה מקום שמתמחים שם בשפות עתיקות, ובעיקר בשפות שמיות. אתם רואים בצילום הקבוצתי הזה, שרוב האנשים הם גברים, יש נשים מעטות, והנה לאה גולדברג בחץ העליון, ובחץ התחתון מסומן המדריך שלה לעבודת הדוקטורט. היא עושה את כל השלבים עד הדוקטורט כולל, והיא תכתוב דוקטורט בהדרכת האיש הזה, ששמו פאול ארנסט קאלה. האיש הזה שאנחנו פחות מכירים, ידע עברית כנראה יותר מכולנו ביחד. הוא חקר את המקורות בצורה יוצאת דופן, והמפעל שלו עד היום הוא שם דבר בחקר השפות השמיות בכלל, והעברית בפרט. אחד ההישגים הגדולים ביותר שלו זה שהוא מצליח לשחזר את העברית שלפני העברית. במה דברים אמורים? העברית שאנחנו מדברים כיום נשענת כמובן ברובה על התנ"ך, 70% ממנה, פחות או יותר, יסודו בתנ"ך. התנ"ך כפי שאנחנו מכירים הוא למעשה נוסח משוכתב, ארוך. אם הייתם שואלים יהודי במאה התשיעית כיצד נראה התנ"ך בעיניו, הוא היה מכיר נוסח אחד, שונה כנראה מהנוסח שאנחנו מכירים. לא שונה בהרבה, אבל בניואנסים כאלה ואחרים, בדקויות נתונות, התנ"ך היה שונה.
מה קרה במאה העשירית? ישנה האחדה, ישנה משפחה שיושבת בטבריה, משפחת בן אשר, התברנים, שהם משליטים את חוקי הדקדוק העברי כפי שהם חושבים לנכון על הטקסט הקדוש. ומאז רוב כתבי היד שהגיעו לידינו הם מן התקופה הזאת, אחרי שהם עברו את האחדה, את העריכה שנעשתה בעברית על ידי בני המשפחה. העריכה היא לא תוכנית, זה לא שהם שינו דברים מהותיים בתנ"ך, אבל הם החליטו כיצד הצורות צריכות להיות, כיצד נכון במקומות שהיו מוקשים, כמובן בעידן שנים, מאות שנים לפני הדפוס, כיצד נכון להעתיק. אותו קאלה קופץ מעל משפחת בן אשר, ובעזרת מגוון מקורות הולך אל העברית שלפני העברית שלהם. ובין השאר שולח את התלמידה שלו לאה גולדברג אל אחד המקורות שיפתחו בפניו את האוצר הזה. המקור הזה הוא התרגום הארמי לתורת השומרונים. לשומרונים יש תורה בדיוק כמו התורה שלנו היהודים, עם הבדלים מסוימים בתוכן. הדיבר העשירי שאצלנו נדמה לי שזה לא תחמוד אשת רעך, אצלם הדיבר העשירי הוא על הקדושה של הר גריזים, ויש עוד שורה שלמה של הבדלים בתוכן בין התורה של השומרונים לבין תורת היהודים. הוא לא שולח אותה אל התורה שלהם עצמה שכתובה כך בכתב העברי הקדום, אתם מבינים מזה שהיא גם הייתה צריכה ללמוד את הכתב הזה. אני מיד אמשיך את המשפט על לאן הוא כן שולח אותה, ואני בכוונה מדלג על הציטוט הזה כאן. זה הכתב העברי הקדום, לפני הכתב המרובע האשורי, שהוא הכתב שאנחנו נוהגים בו כיום. אתם מצליחים לקרוא? זו אמירה שכל יהודי יודע. שמע ישראל. בכתב שהשומרונים משמרים. השומרונים שבמקורות נקראים הקוטים. אז לאה גולדברג משתלטת על הכתב הזה. אם דיברנו קודם על שטר הכסף, במטבע של 10 השקלים יש כיתוב בכתב העברי הקדום, הכתב הפיניקי לגאולת ציון. לאה גולדברג הייתה יכולה לקרוא את זה גם בלי הכתב המרובע. כאמור, קאלה שולח את התלמידה שלו לא אל התורה השומרונית עצמה, אלא אל התרגום הארמי של תורתם. בדיוק כשם שיש לתורה שלנו את התרגום הארמי, ששמו תרגום אונקלוס, כך גם לשומרונים יש תרגום ארמי לתורתם. וכשם שהתורה שלהם השתכתבה במהלך השנים ועברה תהליכי האחדה, בתרגום יש הקפאת מצב. בתרגום השתמר משהו מן העברית שלפני העברית. זה נושא המחקר של לאה גולדברג. שוב, אותה ילדה רוסייה שלא ילדה מילה אחת בעברית, היא משתלטת על העברית דרך הארמית, דרך תרגום הארמית, וזה הדוקטורט שהיא כותבת בבון בשנים ההן. כאן איזו כפולה כמעט מקרית מן הדוקטורט הזה, שממחישה, אם נתמקד באחד העמודים, את הידע שלה שמאפשר לה לכתוב דוקטורט בגרמנית על מקורות עבריים. אתם רואים בצד שמאל עם השוואה פסוקים מבראשית, איך הם נקראים בתורה שלנו, איך הם נקראים בתורה השומרונית שכתובה עברית, ובמקרה הזה מה הצורות בערבית, ובמקומות אחרים הצורות לא בערבית אלא בסורית, שזה איזשהו דיאלקט של הערבית, דיאלקט קדום. האישה הזאת רכשה בקיאות עצומה בשפות שמיות, אנחנו את כל זה לא מכירים כיום. ואחד הדברים המפליאים שהדוקטורט הזה מתפרסם, והוא למעשה מתפרסם ב-1935, שנת העלייה שלה לארץ, ממש רגע לפני שהיא עולה, זה הדבר האחרון שהיא עושה על אדמת אירופה, וזה אחד הדוקטורטים האחרונים שמאושרים במשטר הנאצי. כי זמן קצר אחרי שהוא מתפרסם, כבר נחקק חוק
שמונע מיהודים לקבל תואר דוקטור. אז לאה גולדברג היא אחת הדוקטוריות היהודיות האחרונות של רפובליקת ויימאר. אני אחתום באמירה על השהות הזאת של לאה גולדברג בשנים ההן. אלה שנים מעצבות מאוד. תחשבו על נערה שיוצאת מביתה, גם מבחינה אינטלקטואלית וגם מבחינה פיזית, היא יוצאת מההשגחה של החברה הקרובה, היא יכולה לחקור, היא יכולה להיפתח אל מחוזות חדשים. היא נמצאת במקום שנחשב אז מרכז העולם. ברלין של השנים ההן, זה כמו אולי ניו יורק של היום. היא חושבת שהיא מגיעה אל המרכז העברי התוסס בין הזמן. כי היא נשענת על זה שעשר שנים לפני כן, היו כל האנשים שאתם רואים כאן. היה ביאליק והיה צ'רניחובסקי שכתב בגרמניה את הוי ארצי מולדתי. והיה עגנון והיה אורי צבי גרינברג. והייתה תרבות ספר עברית תוססת שבמסגרתה מתפרסמים כל השירים של ביאליק עד אז, וביאליק מייסד את הוצאת הספרים לילדים אופיר עם תום זיינמן פרויד, שמשם אנחנו מכירים את פרפר, פרפר, פרח חי ועוד ועוד. קטינה קולבו, שם נוצר הפונט, הגופן, שבו כל המצגת הזאת מעוצבת ובו כל העיתונים שאנחנו קוראים כתובים וכל הספרים, כמעט כל הספרים שאנחנו קוראים מעוצבים בשנים ההן בגרמניה, גופן פרנק ריל. לאה גולדברג חושבת שהיא מגיעה אל הקהילה התוססת הזאת ולא מבינה שדבר ראשון רוב היוצרים כבר עזבו והמרכז התרבותי העברי נודד מגרמניה לארץ ישראל, והיא חוזה מבשרה את עליית הנאצים לשלטון. אם יהיה לנו זמן, אנחנו נרחיב על זה. תחשבו שוב על נערה צעירה שרואה ממש בעיניה איך חוקי הגזע נחקקים. יש לה חסינות מסוימת בגלל שהיא נתינה זרה, בגלל שהיא אזרחית של ליטא, אז היא לא חשופה להרבה מאוד מגבלות שיש על אזרחים גרמניים. אבל היא עוזבת שם ברגע האחרון, ובזה אני מסיים. בתמונה הזאת של לאה גולדברג ערב עלייתה ארצה, כשהיא חוזרת מגרמניה לקובנה ומשם תעלה לארץ, ובכוונה בכל מהלך הדברים שלי הקדשתי את הדברים עצמם לשנים האלה בחוץ לארץ משתי סיבות. מסיבה אחת שהיא אלה באמת שנים מעצבות שאנחנו פחות מכירים, וסיבה שנייה שאז זאת לאה גולדברג אירופית שאחרי זה תעבור מן תהליכים של נקרא לזה ישראליזציה, ואולי על זה נדבר מיד. תודה רבה. גדעון, אנחנו הגענו 1935, לאה גולדברג עולה לפלסטינה, ארץ ישראל. מה היא רואה פה? הרי היא נכנסת לחברה של גברים, שלונסקי מימין, אלתרמן משמאל, מצ'ואיזם גברי, אישה צעירה, נאה, מגיעה לחברה הגברית הזאת של יוצרים, סופרים, משוררים. תראו, תסתכלו על התמונה, שלונסקי הכוכב, במרכז התמונה, האיש שהמציא את סבתא דרך אגב, ואנחנו, מי אנחנו רואים עוד פה? רואים את לאה גולדברג משמאלו, נכון? בתמונה מאוד לא מחמיאה. כן, מי ליד לאה גולדברג? משמאלה, ימין שלנו זאת יוכבת בת מרים. כן. המשוררת. מי הצד השני, מי יושב? הצד השני זה נראה כמו ביאליק, ואני יכול להגיד לכם שבהרבה מאוד ספרים טעו וכתבו חט נון ביאליק, זה פשוט לא יכול לקרות, כי התמונה היא משנות ה-30 המאוחרות, ביאליק נפטר ב-34 לפני שלאה גולדברג בכלל עלתה לארץ, אז הם לא יכלו לשבת באותו שולחן. זה יוצר ששמו משה ליפשיץ, שנשכח ברבות השנים, בין השאר כי הוא היה קומוניסט, ישראל זמורה, ממושקף, והחייכנית. מי הגברת? הגברת היא לובה, בעלת בית הקפה קסית. אוקיי, אז לאה גולדברג היא בעצם היחידה שמנסה לפלס את דרכה בחברת הגברים. לאה גולדברג היא ישראלית ב-35, או היא שגרירה של תרבות אירופה בישראל? אני חושב שגם וגם. זאת אומרת, היא מבחינת חבורת יחדיו והתדמית הציבורית שלה, היא מציגה את עצמה בתור המערב אירופית, בתור, כמו שאמרתי, שגרירה של תרבות אירופה. איך זה מתבטא? למשל, במפעל שלם של תרגומים שהיא תתרגם מגרמנית לעברית. כן. היא היחידה שם שיודעת גרמנית כמו שצריך, היחידה שם שיודעת צרפתית כמו שצריך, היחידה שהיא דוקטור שם.
זאת אומרת, כולם עוסקים בתחומי הרוח, כל החבורה הזאת, חבורת יחדיו, חבורת היוצרים, היא היחידה שיש לה הכשרה אקדמית, וזה מה שנקרא פואטה דוקטוס, כלומר, יוצר מלומד ולהפך, מלומד שהוא יוצר. זה שילוב מאוד נדיר בזמנה, היום זה יותר מקובל באקדמיה, בשעתו זה היה אוף מוזר. אבל בכל זאת, היא לא מתקבלת על ידי הקליקה הספרותית. לא מחבקים אותה. הביקורות קשות, הספר הראשון שלה נקטל, הספר השני לא מתקבל היא לא שלונסקי והיא לא אלתרמן והיא לא ביאליק, ולא נותנים לה להיכנס למיינסטרים של הספרות העברית. למה? אני חושב שכן נותנים לה להיכנס למיינסטרים של הספרות העברית בתחום של ספרות הילדים. אה, אוקיי. וזה תמיד מסורתית מקום שמקצים לנשים. זה לא נעים להגיד. את אישה, לכי לילדים, למטבח. כן. כן. לא נעים להגיד את זה. זה מצד אחד. מצד שני, היא באמת בצל של היוצרים האלה, אבל כשהיא מצליחה להשתחרר מהצל שלהם, במובן מסוים, אולי רק בשנים האחרונות, אז פתאום היא מתגלה במלוא הדרה. אני חושב איך שלונסקי שהיה בשעתו הארי שבחבורה, ונותן הטון, שלונסקי לשונסקי, עם כל חידודי הלשון וכל המפעלות הספרותיים, שהוא היה באמת האיש הדומיננטי שם, אפיל במובן מסוים גם עד תקופה מסוימת על אלתרמן, כמה קשה לנו לקרוא אותו היום, וכמה לאה גולדברג קלה לקריאה. וזה מתחבר לעניין שבו אנחנו מדברים הערב, העניין הלשוני. שלונסקי, במובן מסוים גם אלתרמן, הלכו על זיקוקי דינור לשוניים, אולי בגלל ההכשרה הסדורה שלהם, היניקה מן המקורות. ולאה גולדברג, בגלל שהגיעה לעברית מבחוץ, השפה שלה נראית לנו יותר פשוטה, אבל דווקא בזכות הפשטות היא מנצחת. היא הצליחה להפוך את החולשה שלה לכוח, ובזכות העובדה שאין המון המון הדהודים למקורות, תחשבו אפילו על אני וטלי מארץ הלמה, או טקסטים של שלונסקי לילדים שהם שקועים במקורות, אני לא אומר שלאה גולדברג לא מכירה את המקורות, אבל זה לא דבר שהוא ב-DNA שלה, ולכן... אוצלי גוצלי מדבר לילדים עד היום. זה אולי יוצא מן הכלל שמעיד על הכלל. נכון, זה מקרה חריג. יכול לגלות לך, כשעשינו את אוצלי גוצלי ב-2002 בקאמרי, הייתה טענה והייתה גרסה שהילדים לא יבינו. והביאו את דן אלמגור, שאולי הוא יסביר את ההצגה, והיה רעיון שיוסי גרבר יישב בצד ויסביר, ואז לקחנו סיכון והצגנו את ההצגה כמות שהיא, הילדים הבינו הרבה יותר טוב מההורים. מעניין אבל אילו הילדים היו קוראים רק את הטקסט, מה הם היו מבינים? מעניין, מעניין. ומה נכון. הוריהם היו מבינים? אני רוצה לשאול אותך, בכל זאת משהו אישי ככה, באמצע הדיון שלנו. מה מושך אותך כל כך ללאה גולדברג? אתה באופן אישי. לאה גולדברג היא סבתא שלי. במובן הרוחני. אני אסביר ואומר. לקח לי להבין את העניין הזה הרבה זמן. מגיע לו מחיאות כפיים. הלוואי, הלוואי שהייתה סבתא שלי. אני במשך לא מעט זמן נמשכתי ליצירה שלה עוד מגיל הנעורים, אבל כחוקר ספרות כתבתי על היצירה ועסקתי בה הרבה, והשאלה הזאת לא הטרידה אותי. ובשלב מסוים אפשר לומר נפל הסימון, כאשר אני קראתי על סיפור הנדודים של לאה גולדברג ומשפחתה במלחמת העולם הראשונה, קראתי דרכו את סיפור הנדודים של משפחת סבתי מצד אמי במלחמת העולם הראשונה, אותו סיפור של מזרח אירופה, הצבא הרוסי מתקדם ולא רוצה שהיהודים יהיו בקווי החזית, חששו שהם יהיו גיס חמישי, מסלקים את היהודים אל פנים רוסיה, גוזרים על עשרות אלפי יהודים גלות, מחלות, מוות, אנחנו בגלל השואה פשוט מתעלמים או כמעט לא מודעים לפרק הנוראי הזה בהיסטוריה שלנו, וגם המשפחה של סבתי נעקרת מביתה, כמו המשפחה של לאה גולדברג, אחרי נדודים קשים מאוד, חוזרים אל הבית, במקרה של סבתי הבית שרוף. גדעון, בוא נחזור ללאה. לאה בעצם האבא נכלא, נעצר על ידי הצבא, מעונה, היא כותבת ביומנים שלה, שעשר פעמים הייתה כיתת יורים מולו, והוא חשב שהולכים להרוג אותו, והאבא יוצא מהכלא, ואחרי מלחמת העולם הראשונה, והוא חולה נפש. איך זה משפיע על יצירתה? ברשותך, עוד לפני שאני אענה ישירות על השאלה שלך, אני רוצה לומר שהדבר העצום בחייה של לאה גולדברג הוא גם הדבר האיום ביותר. למה אני מתכוון? מלחמת העולם הראשונה, כאמור, המשפחה של לאה גולדברג
מגורשת מביתה בקובנה, זה עוד חלק מהאימפריה הצארית. בתום המלחמה קובנה היא כבר חלק מליטא, שהיא מדינה עצמאית. ליטא חתומה בהסכמי ורסאי על סעיף שמחייב את מוסדות המדינה לממן לכל מיעוט תרבות בשפתו. בזכות זה התרבות העברית משגשגת שם, זה מתחבר למה שדיברתי עליו, על הגימנסיון העברי. אז זאת ההצלה הגדולה של לאה גולדברג בגלל המלחמה. אבל בגלל המלחמה היא, כשהם חוזרים וליטא הופכת לעצמאית, החיילים במשמר הגבול הליטאי, שזה מקרוב קם, חושבים שהאבא של לאה גולדברג, אברהם, הוא בולשביסט, כלומר האויב הרוסי, וכאמור, כמו שאמרת, מענים אותו. העינוי הנוראי מכל זה שבמשך 10 ימים מדי יום מביימים את הוצאתו להורג, והאיש הזה פשוט נשבר נפשית. אני חושב שזה הותיר איזה צלקת עצומה, לא רק בנפשה של לאה גולדברג, גם ביצירה שלה. יש איזה עצב. אבל יש ביטוי גם לעניין של מחלת הנפש של האבא. היא גדלה בבית של אדם חולה נפש, שאונה כמעט למוות. איך זה מתבטא? תן לנו דוגמה של שיר או סיפור שזה מתבטא שם. אני חושב שהמחיקה של זה, זה הביטוי. ההיעדר של האירוע הזה מהיצירה שלה, למעט מקום אחד ויחיד שעוד מעט אולי נשמע אותו בקריאה, היא המלמדת. דווקא ממחלת הנפש הזאת, לאה גולדברג בורחת על המחוזות האופטימיים. היא חייבת להאחז באיזה עוגן של יציבות, באיזה עוגן של אופטימיות, כדי לברוח ממחלת הנפש. זה עניין אחד. ועניין שני, וזה כאן יוצא מן היצירה אל החיים, אולי בגלל מחלת הנפש של האב שהתפרצה בגלל אותו אירוע טראומטי, היא בוחרת שלא להביא ילדים לעולם, והיא למעשה נותרת ברווקותה או בבדידותה כל חייה, מחשש בין השאר שהיא מתוודה עליו ביומנים, אני לא חושף כאן איזה סוד היום, שהיא תוריש לילדיה את המחלה ההיא. בוא נשמע את הקטע, אנחנו הזמנו את השחקנית עידית טפרסון, שהיא תקרא עכשיו קטע שגדעון בחר. גדעון, תציג את הקטע בבקשה. עידית טפרסון, שחקנית הקאמרי, משחקת כיום במחזמר פשוט לרוב על פי שירי אריק איינשטיין, ובמחזה גרמני מודרני שנקרא טרור, שבימה שרה פון שוורצה, והיא כבוד השופטת במחזה. לא שופטת עם אס-אמסים. אז אולי רק עידית, לפני שתקרי משפט אקדמה יחיד, שמדובר הקטע הזה לקוח מתוך רומן של לאה גולדברג, אחד מהשלושה שהיא כתבה, ששמו והוא האור, הוא פורסם ב-1946 והוא מעין חשבון נפש שלה ממרחק השנים, היא בת 35 כשהיא כותבת את הרומן, ומי שהיא בת דמותה בספר זו ילדה ששמה נורה קריגר, נורה אולי בהשראת בית הבובות של איבסן, קריגר, קריג, מלחמה בגרמנית, ילידת המלחמה. כשנורה אומרת את מה שעידית מיד תקרא, היא סטודנטית בברלין שחזרה לחופשת מולדת בקובנה, ממש אחד לאחד לאה גולדברג. מיד אני אקרא את הקטע, רציתי רק להתייחס, נועם שאל קודם בעניין שירת, איך אתה כאדם צעיר התחברת לשירה של לאה גולדברג, ואני, אמא שלי נתנה לי ספר של לאה גולדברג כשהייתי מאוד צעירה, והדרך שבה היא שכנעה אותי לקרוא, היא סיפרה לי את הסיפור של לאה גולדברג שגרה ברחוב ארנון בתל אביב, הייתה מאוד מיודדת עם חבורת הילדים מהרחוב, והיא אמרה להם, היא הייתה עושה איתם כל מיני פעילויות, והיא אמרה להם שכדאי שהם יעשו ארוגה והם ישתלו מקלות של ארטיק, והם ישקו את המקלות, וכל יום הם הלכו לבדוק אם נובטים ארטיקים. וזה שכנע אותי לקרוא את השירים של לאה גולדברג. זה סיפור אמיתי. מתוך והוא האור. שנת 1919. אנחנו היינו שיירת פליטים החוזרת למולדת, דרך אש וקור וכינים. דרך הבדידות הראשונה שבילדות. אותו מקרה אווילי, משמר הגבול של הארץ הקטנה, עיקרים בורים במדי צבא, שמו עינם בנעליו הצהובות של האב. אמרו כי סימן מובהק הן הנעליים הללו שהוא מרגל בולשביסטי. אחר כך עצרוהו בעורבה ריקה, ויום יום, 10 ימים בזה אחר זה, הוציאוהו כביכול להורג. 10 ימים רצופים נמשך המשחק הזה,
והאיש נשבר. אז שמעה אותו נורה לראשונה, בוכה בקול דק, נשי מתייפח, והתחנונים הנואשים בקולה של האם, למען הילדה ביקשתיך, למען הילדה. ואיזו גברת זרה שידעה לשמור על הופעתה המצוחצחת, אפילו בקרב השיירה הבלויה והרצוצה הזאת. איך אין הוא מתבייש? גבר בוכה. וצחוק של בוז בשובם כלאוהו בבית הסוהר. משם לא הייתה עוד דרך, אלא לבית החולים ההוא. דרך של שבועיים, מוזר, אך בזיכרונות נחרטו לעולמים גם שדות יפים. פרחי הדגניות בקמה הגבוהה, ואותו אור זהוב עמום שבראשית ספטמבר. וצפרדע אחת ירוקה וזהירה, שישבה על פי הבאר בוקר אחד לאחר גשם, והשמיים היו אפורים ורקים, והירק מבהיק ועמוק. אומרים שהם רעבו בדרך, אך היא זוכרת, לא אכלה ימים שלמים, אבל הרעב לא הציק. היו מים לשתייה, ומשום מה נסתפקה בכך. רק זכורה עוד הפגישה הראשונה עם הלחם הלבן והשמחה לקראתו. לא היה בכך משום אלבון. טוב היה באותה בקתת עיקרים מסוידת וחמה. הקש הצהוב על הרצפה ופרחי האלמוות הוורודים על המוח הזהוב שבין שתי שמשות החלון. והקטלים הצחורים והנקיים כל כך, לא צינה ולא קינים. הלחם הלבן היה המבשר הראשון של השלום האמיתי, של אותו לאחר המלחמה שהובטח לה במשך כל ימי ילדותה. בטוב לב חייכו האיכרים, האנשים לא הפחידו העוד. זו להם הפעם הראשונה שלא היו נוראים לאחר שבועיים של נדודים בדרך. והרי הכל היה באותו ערב עצמו. האם הלכה לנסות דבר אל הזקיפים, מה שאומרים על האב בעורבה, אל אותו קצין, תהור עיניים וברוד לחיים, שסיפר בתמימות מלבבת כזאת כיצד הוציא להורג 10 קצינים וחיילים מן הצבא האדום. יריה אחת, הגברת, והוא נופל כסק תבן. נורה נותרה לבדה על פרשת הדרכים בין השדות, לשמור על גל המטלטלין. ישבה על הצרורות, לבדה, בשדה. על פרשת דרכים. החשיך היום, היה קר, קפו הידיים והרגליים, עברו חיילים מזוינים, לא נגעו בה, חלפו שעות. היה ברור בתכלית, לעולם לא ישובו ההורים, היא תקפה פה למוות, ומעט רחמים על עצמה, היא רק בת 8, צעירה מכדי למות, אך הפחד הקפיא את הכל. ורק בשוב האם, פרץ מפי הבכי, סדוק קצר, אבל אחר כך היו הבקתה היפה והחמה והלחם הלבן. תודה רבה עידית. תמתיני, תמתיני כאן עוד כמה דקות, נקרא לך לקרוא שיר. לא כמה דקות, אלא ממש... אז תלכי להביא את הטקסט. אוקיי. כן, גדעון. עכשיו מתוך הטקסט שעידית קראה, חשבתי איך מלחמת העולם הראשונה וכל החוויות של לאה גולדברג במלחמה הזאת נקשרת אל מלחמת העולם השנייה מבחינתה. כיוון שבטקסט שאנחנו נשמע מיד, שזה אחד השירים האהובים והמוכרים של לאה גולדברג, האומנם, אנחנו נשמע את זה עכשיו לא בביצוע מושר, אלא בקריאה, יש את אותם יסודות שמופיעים בטקסט על מלחמת העולם הראשונה. האומנם נכתב תחת רושם מלחמת העולם השנייה, כשלאה גולדברג בתחילתה, מודיעה קבל עם ועדה בעיתון הספרותי הבולט ביותר של התקופה שהיא לא מתכוונת לכתוב שירי מלחמה. היא מאמינה באוטונומיה של היצירה הספרותית והיא לא תחפיף את העת שלה למלחמה. כל כמה שהמלחמה נוראית, כי האומנות חשובה והאומנות צריכה לעמוד בפני עצמה ואסור לאומנות להזדהם בגלל המציאות. זה היה בתפיסה שלה אז. כשזאת עוד מלחמה עולמית, וכמובן הרבה זמן לפני שלמדים שזו גם תהיה שואה. ואז היא כותבת את האומנם, ותשימו לב שבהאומנם ישנו גם כן שדה, כמו ביצירה, כמו בבהוא האור, והתחושה הזאת של לבדיות, אבל מתוך איזו עוצמה.
אותה ילדה שנשארה נטושה על השדה במלחמת העולם הראשונה ומצאה נחמה בטבע אחרי שהיא כבר איבדה אמון בבני האדם, כותבת אחרי זה שיר כבר כאישה בת 28 במלחמת העולם השנייה, כדי לנחם את עצמה שוב מפני הרוע של האנשים, ושוב היא בשדה. האמנם עוד יבואו ימים, שהודפס בשנת 1943. עידית, בבקשה. האמנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך התם, ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי האספסת, או שלפי שיבולים ידקרוך ותמתק דקירתם, או מטר ישיגך בעדת טיפותיו הדופקת על כתפייך, חזך צווארך וראשך רענן, ותלכי בשדה הרטוב וירחב בך השקט כאור בשולי הענן, ונשמת את ריחו של התלם נשום ורגוע, וראית את השמש בראי השלולית הזהוב, ופשוטים הדברים וחיים, ומותר בם לנגוע, ומותר לאהוב. את תלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השריפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבב שוב תהיה ענווה ונכנעת כאחד הדשאים, כאחד האדם. תודה רבה. מצוין. היא קיבלה את הטקסט ממש לפני התחלת האירוע, ואני רוצה לשאול אותך, גדעון, בכל זאת זה שיר מולחן ופופולרי מאוד, איפה ההקשר של מלחמת העולם השנייה? איפה, תן לנו קצת ככה, כחוקר ספרות, להיכנס ככה בין השיטין, כי הרי אנחנו מדברים, האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה, זה שיר לאישה וגברת, ויש את המשפט הזה, ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי האספסת. מה זה במלחמת העולם השנייה? ברור שביצירה ספרותית לא יכול להיות שיקוף, או בהרבה יצירות ספרותיות לא יכול להיות שיקוף אחד לאחד של המציאות, אבל לאה גולדברג בדרכה, והייתה כמשוררת, היא האמינה באסכולה הסימבוליסטית, שבקצרה הכוונה היא שהדרך לייצג את המציאות היא עוברת דרך הסמל. זאת אומרת, דווקא הדבר המוחשי ביותר זוכה לייצוג נעלה ואופטימלי, אידיאלי, כשהולכים, לא מדברים עליו קונקרטית, אלא מדברים על איזה סמל. וכאן יש אישה שעל אף כל השריפות והדרכים שסמרו מאימה ומדם, ושוב חוזרות אלינו הדרכים מ-1919, כשהיא כותבת את זה ב-1943, כבר ידוע על השואה. הסוכנות היהודית מפרסמת בנובמבר 42 שיש שואה. ולאה גולדברג, מתוך המצב המאוד מוזר שנמצאת בו, כשגרירה של תרבות אירופה בארץ ישראל, כאישה בחברה של גברים, שמשפחתה גם שם, שמשפחתה שם, וכנראה שאביה נספה בשואה, היא לא כתבה על זה מילה, אפרופו המחיקה. אבא שלה היה מועד להשמדה על ידי הנאצים, לא רק שהוא היה יהודי, אלא גם חולה נפש, זה ברור שהוא נספה. יש מקום אחד ויחיד שמצאנו במחקר, במכתב שהיא כותבת, שאבא שלה כנראה נשרף, אבל... ויש איזה ביטוי שאתה אומר בספר, אני לא זוכר את הציטוט, ביתי הישן כבר לא קיים, או משהו כזה. מביתי הישן לא נותר אלא זכר כמיהה עמומה. תראו כמה מחיקות על מחיקות על מחיקות. מביתי הישן לא נותר אלא זכר של כמיהה שהיא בעצמה עמומה. ולאה גולדברג במלחמת העולם השנייה למעשה נתקלת בקושי אדיר, כמובן גם מבחינה אישית, אנחנו נדע את זה רק כעבור שנים, שבאמת היא משלמת מחיר אישי, לא רק אבא שלה, גם משפחה שלמה שנספית שם בליטה, אבל גם מבחינה אומנותית, כי כיוצרת שהאמינה יחד עם אותה חבורת יוצרים כל השנים באידיאל של הסמל, היא לא הייתה כל כך מגויסת למה שקורה כאן ועכשיו בארץ. ומה שמפליא, ששלונסקי, אלתרמן ואחרים, ממש בתחילת מלחמת העולם השנייה, מכריזים שהם יכתבו שירי מלחמה. זאת אומרת, הם מבינים
ישנו האידיאל של האומנות לשם האומנות ואיזו יצירה נעלה, וישנם החיים, ועכשיו יש עת של משבר, וכל המחשבות הקוסמופוליטיות שלהם מתנפצות על סלעי המציאות העולמית ובייחוד הארץ ישראלית. ולאה גולדברג עוד ממשיכה להחזיק בדעה הזאת, השיר הזה בעיניי הוא מין... האומנם. הוא ניסיון ללכת בין הטיפות, בדיוק כמו האישה שהולכת בין הטיפות, בין הרצון עדיין להחזיק באידיאל של האומנות, שזה איזה חפץ עדין שאסור לשרוט אותו בגלל העיתים ובגלל מוראות הזמן, לבין ההבנה שהיא צריכה גם לתרום משהו כאן כיוצרת מגויסת, מעורבת. נעשה עכשיו התנחתא במלחמת העולם השנייה, או שלא, נזמין את דנה ברגר כדי שתשיר מכורה שלי משירי ארץ אהבתי, ונמשיך לעולמות אחרים של לאה גולדברג, ילדים, תיאטרון, קומקום, המטאטא וכולי. דנה, בבקשה. וואו. מעניין? מאוד. אני אמרתי לדנה בחדר הלבשה, ככה היא עשתה חזרות עם אידי טפרסון, אני מגלה לכם קצת מאחורי הקלעים, אולי תעשו ערב על לאה גולדברג, זה הולך בדרך כלל. אני, יש לי גילוי נאות. שתיכן, כן. יש ערב, לא רק עליה גולדברג, אבל יש ערב חדש, צרויה כן. להב, המשוררת המופלאה, נכון. חברתי ואנוכי. כן. ממש עכשיו מתחדשות בערב חדש, שכולו מוקדש לארבעת המשוררות שאנחנו הכי אוהבות בעולם. והן? רחל. אצלנו בסדרה. לאה גולדברג. אצלנו בסדרה. יונה וולך. תהיה בסדרה הבאה. ותרצה אתר שאי אפשר שהיא בלעדיה. שהיא בסדרה. תרצלה. 75% שלה. אז יום אחד נעשה את פסטיבל המשוררות ביחד. בסדר גמור. נתאחד. בבקשה. תענוג. באמת האימהות הגדולות, השראה, השראה גדולה, וזה נותן הרבה כוח. שלי ארץ נוי אביונה למלכה אין בית למלך אין כתר ושבעה ימים אביב בשנה בסגריר וגשמים כל היתר אך שבעה ימים הורדים פורחים ושבעה ימים התללים זורחים ושבעה ימים חלונות פתוחים וכל קבצנייך עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב וכל קבצנייך שמחים מכורה שלי ארץ נוי אביונה למלכה אין בית למלך אין כתר רק שבעה ימים חגים בשנה ורמל רעב כל היתר אך שבעה ימים הנרות ברוכים ושבעה ימים שולחנות ארוכים ושבעה ימים הלבבות פתוחים וכל קבצנייך עומדים בתפילה ובנייך בנותייך חתן וכלה וכל קבצנייך אחים שלי אביונה מרה למלך אין בית למלכה אין כתר רק אחת בעולם את שבחך אמרה וגנותך חרפתך כל היתר ועל כן אלך לכל רחוב ופינה לכל שוק וחצר וסמטה וגינה מחורבן חומותייך כל אבן הקט ושמור למזכרת ומאיר
תחזור אלינו עוד פעם אחת עם שיר בהפתעה, מה שנקרא. פרוזה. לא נגענו בפרוזה, ככה בקצרה נגמור את הפרוזה, נמשיך הלאה. פרוזה של לאה גולדברג. האם גם בפרוזה היא נוגעת בעצבות שלה, בבדידות שלה, באי-אימהות שלה? האם גם בפרוזה אנחנו יכולים לראות סימנים לעצבות הזאת? אני חושב שהפרוזה של לאה גולדברג חשופה הרבה יותר מהשירה. זאת אומרת, אנחנו חושבים שלאה גולדברג חשופה גם בשירה שלה. הרבה פעמים כשמדברים על השירה של לאה גולדברג, אז אומרים זאת שירה של אהבה נכזבת, וככה איזה דמות יגונים שמצטיירת מתוך השירה. ואני חושב שבעניין הזה לאה גולדברג תמיד יצרה מה שנקרא סובייקט מפוצל. זאת אומרת, מצד אחד זה באמת דמות של אישה אוהבת אהבה נכזבת, ומצד שני זו דמות מאוד משוכללת, שמסתכלת על האישה האוהבת כאילו מאחורי הכתף שלה בתוך השיר ומודעת לזה שזה כבר ללא מזור. אז כך בשירה, בפרוזה באמת הכל יותר חשוף, ואני חושב שמה שאולי היצירה החשופה ביותר של לאה גולדברג זה אותו רומן גנוז עד לאחרונה ששמו אבדות, ובו היא למעשה מתארת את עליית הנאצים לשלטון. אולי הוא חשוף יותר משאר הכתיבה שלה, כיוון שהיא מיוצגת שם על ידי גבר. הדמות, הגיבור ברומן, זה משורר ממוצא רוסי, בדיוק כמוה, ששמו אלחנן קרון, ודרכו יכולה להגיד הרבה דברים, גם פוליטיים, שהיא לא יכלה להגיד בשום אפיק יצירה אחר שלה. אבל אני שאלתי לגבי העניינים האישיים שלה, אימהות ואין אהבה. אנחנו מכירים את סדרת השירים אהבתה של תרזה דימון, שזה הכל לאהוב. אני לא יודע לכאורה אם זה היה או לא היה, אנחנו לא יודעים הרי. אנחנו יודעים רק לשער, אתם החוקרים. היה אהוב כזה. היה. והיא אפילו אומרת לו, היא כותבת ביומנים אחרי שהם נפרדים, והיא כותבת בעקבותיו את מחזור אהבתה של תרזה דימון, הוא עשה את שלו לספרות העברית. ואתה תגיד לנו מי זה? אני חושב שזה היה ז'אק אדו. מי? מי זה? הוא היה מרצה שוויצרי. אם יש כאן חיפאים ותיקים, הם אולי מכירים, כי הוא לימד, אני לא זוכר אם בחוגים או בריאלי. אחר כך הובא לאוניברסיטה העברית, שם לאה גולדברג הכירה אותו, ואהבה נכזבת. שגרירת תרבות אירופה, אמרת. עם ז'אק אדו. אוקיי, אנחנו עכשיו נשמע עוד קטע, פרוזה. שעידית טפרסון תקרא לנו, וגדעון תציג אותו בבקשה. אז הקטע הזה הוא למעשה כבר מתקופה יותר מאוחרת. אם אבדות מתאר למעשה את מלחמת העולם, את הרקע למלחמת העולם השנייה, את עליית הנאצים לשלטון, הקטע הזה שנשמע לקוח מתוך אחת מרשימות העיתונות של לאה גולדברג. כאמור, יש מעיין שופע של יצירות כאלה שהיא כותבת, והוא כבר מתקופה מאוחרת יחסית, הוא מ-1951, ברקע, מה שנקרא בשם נוראי, העלייה ההמונית, כלומר, העלייה האדירה שמתרחשת לאחר קום המדינה, ולאה גולדברג מרגישה אז שהיא מאבדת את הקול שלה, את הקול האומנותי. זאת אומרת, אם עד המלחמה, עד מלחמת העולם השנייה, במהלכה, קצת אחריה, היא ידעה מי הקהל שלה, באה אוכלוסייה שונה לגמרי, משנה את הרכב האוכלוסייה, מדובר על מסות של מאות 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 אלפים שבאו ליישוב קטן, ופתאום לאה גולדברג כבר לא בטוחה למי היא כותבת. הרשימה הזאת מתפרסמת בפברואר 51, תחושה של, היא קוראת לזה מכתבים מאביב מדומה, כי בפברואר יש ממש חמסין, ובתוך האביב המדומה היא כותבת כביכול לאיזה ידיד את מה שעכשיו נשמע, בדיוק את אותה קינה על היעדר הקוראים החדשים. עידית, בבקשה. אני מקווה שהטכנאי שומע, תגיד הלאה, אומרים שנורא נורא קר.
ועל הבמה הם באמת לא מרגישים בגלל הספוטים. הם צודקים, גם בחדרי הלבשה אנחנו קופאים. אז בבקשה. פברואר אמרת 50. פברואר פה, מרץ פה זה... והטקסט הזה מתוך מכתבים מאביב מדומה, כמעט בן 70 שנה וכל כך אקטואלי. ידיד יקר, נדמה לי שטובתו של הקורא, של אותם המעטים שקראו אותנו בימים ההם, הייתה ידועה לנו אז, יותר מאשר היא ידועה לי היום. נושא מכתבים נואש לא היה צריך אז להתרוצץ ביני לביניהם. וזה לא עניין של בחייה וקינה על העיתים הטובות אשר חלפו לבלושוב. לא, הימים ההם לא היו כלל טובים מימינו. אבל אזי יכולנו לדבר אל העם. כי העם שלנו היה האינטליגנציה. העיקר העברי לא היה דומה לעיקר בשום ארץ אחרת. העם הלוהם היו הקיבוצים, המושבים, הקבוצות, אבל עכשיו יש לנו עם אחר. אותן הרבבות של אנשים אשר אך תמול באו הנה, שאינם יודעים כלל כי בלשון זו העומדת להם לסטן בדרכם הראשונה, בחיים החדשים, הקשים, המחמירים, המלאים מכשולים, יש צורך משום מה לכתוב סיפורים ושירים. אני יודעת, הם ילמדו לדבר בלשון הזאת, ובניהם ובנותיהם ילמדו לשיר בה ולקרוא בה, ובכן שולחים אנו איגרת לעתיד, למחר, לדור הבא הזה, לדור הבא. האומנם? מי ידע להשיב תשובה על האומנם זה? לי נדמה לעתים שהדור הבא הזה יתחנך על תרבות אחרת, ידרוש ערכים אחרים, שאנחנו, הדור שמלפני המלחמה, הדור אשר אוהב בעל כורחו כל כך הרבה דברים אשר יהיו זרים להם לעולם, אשר יקרו לו ערכים שייתכן ומחר איש לא יבין את יופיים, את חינם, את מוסרם. אולי אנחנו איננו יודעים כלל את הלשון ההיא העשויה לסבר את אוזנם של אלה. ואל נא תראה את דבריי כהבעת פסימיות ומראה שחורה, כתבוסתנות הנוחה לו לאדם שאינו רוצה לחנך וללמד. לא, לא זה הדבר. ולא זו הנקודה, אין כאן שום דבר התלוי ברצוני. כי לא אמרתי שתרבותם של אלה אשר יבואו אחרינו תהיה גרועה משלנו, תהיה נחותה ממנה. בתכלית הפשטות יש לי הרגשה שהיא תהיה אחרת. ואם בעולם האחר הזה לא יהיה צורך באותם הדברים שנראו לנו כמרכז חיינו, אין פירוש הדבר שמרכז חיינו היה יותר טוב או גרוע יותר. פירוש של דבר שאחר הוא, וזה הכל. אבל בינתיים אנחנו עושים מה שאיננו יכולים שלא לעשות. בינתיים אני כותבת אליך את האיגרת הזאת, אולי אחת מן האחרונות מאלה שיגיעו. בינתיים יש לי עדיין הרצון והאומץ המגוחך לומר לך שאני הבאתי מטיולי הביתה ענף של רותם פורח. הוא עומד על שולחני וצילו היפה, השקוף כמלמלה, נופל על גיליון הנייר הלבן הזה. וקבלני כאשר הנני. היה שלום. תודה רבה. עידית טפרסון, מגיע לך. דיברת על המשבר, ויש גם משבר נוסף בתחילת שנות ה-50, גלי ההגירה, ופה עולה נתן זך, שהוא גם כן מבאי ביתה של צוותא, והוא מטריס נגדה, והיא עושה איזשהו מהלך בתוך עולם הספרות. מה קורה שם? לאה גולדברג, כמו כל הדור שלה, באמת חשופה להתקפה. על ידי זך, על ידי דן מרון ואחרים, דן מרון לימים חזר בו מחלק מדבריו, אבל זה היה ממש שבר טקטוני בספרות העברית. זה התבטא שוב בצורה. אם דיברנו קודם על הבית המרובע, על הצורות הסדורות, באו זך, עמיחי, אבידן, אחרים, פרעו את הסדר. החרוז כבר לא נמצא במשלטיו הקבועים בסוף השורה, הוא חרוז סמוי פה ושם. השפה כבר יותר פשוטה. הם תוקפים דווקא את מי ששפתה היא הפשוטה ביותר בתוך חבורת היוצרים. למה גדעון כי אישה? כי היא החוליה החלשה. למה כי היא גלותית? היא, לא הייתי אומר גלותית, אני לא חושב שהיה דבר גלותי, אבל
בתוך המשולש הזה של שלונסקי, אלתרמן, גולדברג, היה ברור שהיא החשופה ביותר, וניצלו את זה. ובמובן מסוים, הביקורת גם נחתה על קרקע בשלה, זאת אומרת, באמת הרבה מאוד מהשירים של לאה גולדברג, יש בהם משהו, נאמר את זה בכנות, שנוגע באיזו קלישאה, באהבה הזאת הנכזבת שוב ושוב. ועל זה הביקורת התלבשה בצורה איומה, עד כדי כך שלאה גולדברג בשנים האחרונות שלה כבר כמעט לא כתבה שירים, במקום זה היא פנתה לערוץ אחר, היא למעשה חזרה אל אותה ילדה שהייתה אז, אל הציור. נראה אולי כמה ציורים, אם יש לנו כמה דקות. זאת אומרת, היא הלכה לציור בגלל המשבר הזה? בגלל המשבר הזה היא פונה אל הציור, וממש משקיעה שעות רבות היא משקיעה בציור במקום בכתיבת שירה. והיא גם מציגה כמה תערוכות. אפשר לראות כאן כמה וכמה שקופיות. מהציורים היא השאירה 4,000 ציורים ששמורים בארכיון שלה, לא הרחק מכאן, בארכיון גנזים בבית אריאלה. סליחה, זה... זאת אומרת, אדם יכול להיכנס היום למכון גנזים ולראות את הציורים? בפירוש. או שזה רק לחוקרים? כל אדם מוזמן, לא רק יכול, לבוא ולעיין באחד מ4,000 הציורים שאנחנו רואים כאן כמובן את מיעוטם, גם רישומים, גם קולאז'ים. 4,000 ציורים? כן. וזה מדהים. איזשהו צד של לאה גולדברג שאנחנו לא מכירים כמעט בכלל, היא עירה מעט ספרים פרי איתה וספרים שהיא תרגמה בשנים ההן, הידוע מכל אתם כבר מנחשים, המפוזר מכפר עזר. חשבתי שיגידו דירה להזכיר. זה שמולי קץ. את זה היא מאיירת בעצמה, בעיניי האיורים למפוזר מכפר עזר, אני לא אוהב אותם, אני מודה ומתוודה. את האיורים. את האיורים. אבל היא יוצרת מסה אדירה של ציורים במקום כתיבת השירים, בפירוש. מעניין מאוד, וזה לאור המשבר הזה. וזה לאור המשבר, ועוד נקודה בעניין הזה, שאנחנו זוכרים באמת היום את התקפות המצח על היצירה שלה, בטענה שהיא פשוטה מדי, שאין שם תחכום וכדומה, ואנחנו צריכים לזכור שלאה גולדברג בשנים האלה היא מורה, של חלק מהאנשים שתוקפים אותם. היא מורה נערצת. מורה נערצת, של נתן זך, של דן מירון. באוניברסיטה העברית בירושלים, היה פשוט אי אפשר להכיל את הכמות של הסטודנטים, לאו דווקא מעולם הספרות, שפרצו פנימה כדי לשמוע את לאה גולדברג הגדולה. זאת אומרת, זו הייתה אטרקציה גדולה מאוד, ההרצאות הספרותיות שלה. היא הייתה מרצה מצוינת כנראה, וחלק מהתלמידים שלה באמת עשו חיל. דליה רביקוביץ' הייתה התלמידה שלה, עמיחי. גם זך עצמו, שכאמור ממש בעודו תלמיד שלה, תוקף אותה. לצד זה היא הייתה מין חוליה מקשרת, ורואים את זה כאן בשקופית הזאת, בין הדור הצעיר ביותר בספרות, לבין הדור הוותיק. היא תמיד ידעה להיות חוליה מקשרת, איזה in between, מצד אחד להיות חברה של מרטין בובר ואגנון, ומצד שני להכיר את אגנון לטוביה ריבנר, המשורר של הימים יזכה בפרס ישראל, ובזכות הקשר הזה, טוביה ריבנר יתרגם את אגנון לגרמנית, ובזכות התרגומים האלה, כך אולי. אומרים, זכה אגנון בפרס נובל. כך שללאה גולדברג יש איזה תפקיד של מדיאטור, של באמת מין מתווכת תרבותית, שממש לא יסולה בפרס. גדעון, הזמן רץ, ואני רוצה לחסות עוד כמה עולמות של ללאה גולדברג, שבאמת זה מנעד שלא, שאי אפשר להכיל את הכל. הנושא של הבמה הקלה, המטטה, לילה לא, מה פתאום לאה גולדברג הרצינית, הכבדה, מקובנה, הולכת לכתוב פיליטונים ומערכונים ושירים ופזמונים וסתירה למטטה ולעוד כמה להקות שהיו על ערש קום המדינה? צריך לזכור שדבר ראשון היא לא יחידה, זאת אומרת, יחד איתה גם אלתרמן כותב לה מטטה, הרבה שירים שאנחנו מכירים כמו צריך לצלצל פעמיים, הטנדר נוסע, זה מההצגות האלה של המטטה. זה לאה כתבה. לא. את אומרת בסגנון הזה. אני אומר שבאותו סגנון של הבמה הקלה, כותב גם אלתרמן, אבל... תן לנו שיר מוכר מהבמה הקלה. אין אף אחד. זאת אומרת, זה לא הצליח. זה לא הצליח מבחינת הפריצה. צריך לזכור שפה גם ללחן יש תפקיד מאוד משמעותי. זאת אומרת, זה שווילנסקי הלחין את אלתרמן בשעתו, ומי היום מלחינים שלה? פחות מוכרים. אני כרגע לא זוכר, אבל זה לא הצליח לפרוץ. הדבר המיוחד לגביה בכתיבה הזאת, שבשונה מאלתרמן ואחרים, שגם הם כאמור שלחו ידם גם באפיק היצירה הזה, הם רק כתבו פזמונים להצגות.
ההצגות האלה, שרק שתבינו, זה היה כמו ארץ נהדרת של היום. זאת אומרת, מבחינת הקשב, ההצלחה הפנומנלית, זה היה המקום של הסתירה. לאה גולדברג לא רק שכותבת פזמונים, היא כותבת תוכניות שלמות. חלק מהתוכניות האלה, הצנזור הבריטי פוסל, כי הן כל כך נשכניות. וגם הטקסטים האלה נמצאים בכתובים. זה המקום לציין שהיא גם כתבה את בעלת הארמון, שעלה בקאמרי בתחילת שנות ה-50, והייתה הצלחה גדולה מאוד, והוא עלה בכמה וכמה מדינות, ושוב פה היא חוזרת בבעלת הארמון. אמנם זה מישהי מארץ ישראל מגיעה לארמון, אבל זה ארמון באירופה. תן לנו כמה מילים על בעלת הארמון. מה המיוחדות בכתיבה הדרמטורגית של לאה גולדברג? אני חושב שבעלת הארמון זוהי הצלחה באמת יוצאת דופן של לאה גולדברג, לקשר בין העולמות. אם קודם דיברנו על הפער בין האומנות לבין המציאות, על הפער בין אירופה לבין הארץ, בבעלת הארמון היא ניזונה מן המתחים האלה ונבנית מהם. ספר כמה מילים על העלילה, כי זה מאוד מעניין. העלילה של המחזה מתארת ילדה בארמון, כנראה בצ'כוסלובקיה. לא ברור. לא ברור, אבל זה באחת מארצות... יש כאלה שאומרים בווינה. מזרח מערב אירופה, מזרח מרכז אירופה. היא במלחמת העולם השנייה הוחבאה על ידי בעל הטירה, בעל הארמון, לכן היא נקראת בעלת הארמון, אבל אסור לה בכלל לצאת אל אור השמש, היא כל השנים חיה בפחד נוראי, שמא יגלו אותה, והדבר הנורא שגם כשנגמרת המלחמה, אותו רוזן, זברודסקי, בעל הארמון, לא מספר לבת חסותו הצעירה שתמה המלחמה. עד שמגיעים שליחים מארץ ישראל, בכלל לא קשורים לילדה הזאת, הם מגיעים בגלל שיש שם במשלחת הזאת של זוג, ספרן מארץ ישראל, מיכאל זנד, שבא במסגרת פרויקט שהיה באמת להשיב את אוצרות הגולה לבית הספרים הלאומי, הוא בא אל הארמון הזה כי יודעים שבטירה יש ספרייה עשירה, הוא רוצה להחזיר את הספרים, ספרים יהודיים שהוחרמו על ידי הנאצים, ולצידו ישנה אישה ששמה דורה רינגל, שהיא שליחה של עליית הנוער שבאה לחפש ילדים שהוחבאו במנזרים. הם לא יבינו שתחת אפם ישנה ילדה ששמה לנה, הדמיון הצלילי ללאה איננו מקרי, והיא מוחבאת שם בארמון. זה מחזה מאוד מרגש ומאוד ציוני, אפשר לומר, ובאמת לאה גולדברג מתגלית במלוא איכויותיה הדרמטורגיות, למרות שהיא לא הייתה אלופה, אפשר לומר. ועכשיו אנחנו נלך לפרק המשעשע והחביב עלינו כולנו, הילדים, לאה גולדברג והילדים. אז אידית אמרה כמה מילים, אבל בוא אתה תן לנו ככה סקירה. אז אולי לפני זה, חוליית מעבר בין הכתיבה הקלה לבין הכתיבה לילדים, שזה חרוזי הפרסומת. שלאה גולדברג כתבה. גם בזה היא שלחה את ידה. שוב, לצד היוצרים בני זמנה, הם כדי להוציא את השבועון הספרותי שלהם, הם פנו לחברות שונות, בהן לחברת מגד, יצרנית השמנים, והציעו לחרוז עבורה חרוזים שהתפרסמו באותו שבועון. אז הטקסט הזה הוא אחת היצירות היפות של לאה גולדברג בז'אנר הזה. שיר השירים למגד. כל נפש הורגת, חומדה מתמוגגת, רק שמן של שמן, השמן של מגד. זה שמן בכל השמנים משובח, כי זך ומזוכזך הוא אלוף המטבח. ולכן, אך שיר השירים לי לשמן שמניים, מיטוב תמרוקים עד משחת השיניים. ומגד, השמן הזך בתכלית, תפארת לכל סעודה ותפריט. עקרת הבית איננה דואגת, מקל הבישול אם בבית יש מגד. הבעל יתאם ויתמע על הטיב, זה שמן של שמן, מיד הכרתיב. ולכן, אך שיר השירים לשמן שמניים, מיטוב תמרוקים עד משחת השיניים, סבון טואלטי מכל המינים, ושמן של שמן, הטוב בשמנים. ממשיך עוד והולך, אבל זמננו קצר. שום דבר לא השתנה, גם הכותבים היום כותבים, גם לפרסומות וגם לסטירה וגם ארץ נהדרת, וגב האומה וכאלה דברים, ונעבור לילדים כי זה באמת אהבת כולם, אהבת כל הציבור ואהבתה שלה בעיקר. אז ברשותכם אולי מילה דווקא לספרים הלא מוכרים של לאה גולדברג. לצד כל הספרים שאנחנו מכירים, איי פלוטו וידידה עם רחוב ארנון והשירים, פזמון להקינטון וכדומה, יש ללאה גולדברג שורה של ספרים שהיא פרסמה בעיקר בסוף שנות ה-30, תחילת שנות ה-40,
ואם דיברנו קודם על זה שלאה גולדברג לא מתגייסת למאמץ המלחמתי מבחינת הכתיבה, בספרים לילדים היא כן מתגייסת. וכאן יש ספר ילדים שנקרא נשמור על ארצנו, כפי שאתם רואים, עם חרוזים של לאה גולדברג על כל מיני דמויות של ילדים שמתגייסים להגנת העם והמולדת. אז שומר הכפר וילד אחר שדואג להאפלה, והכל עם חרוזים נפלאים וכתובים בצורה נהדרת, או ספר שהיא כותבת בהזמנה של עיריית תל אביב. דן ודינה מטיילים בתל אביב ונוזפים בכל מי, סליחה, כל מי שמעז ללכלך, כולל אותה עקרת בית שדופקת את השטיח על פני העוברים ושבים מהבלקון. גם זה לאה גולדברג. ואני חושב שביצירה המוכרת של לאה גולדברג לילדים, וניקח נאמר באמת את פזמון להקינטון כדוגמה, היא מצליחה גם כן למצוא איזה שביל זהב בין האמונות שלה, בין רצון ליצור תרבות גבוהה, לבין קהל יעד, לבין הקהל במקרה הזה של ילדים. מצד אחד שפה שהיא מאוד פשוטה, מצד שני שפה שהיא לא לגמרי פשוטה, והדבר הגדול ביותר בעיניי זה שהכל נכתב כביכול מנקודת מבט של ילד, אבל בלי להתיילד. וזה אחד מסודות היצירה. עוד אחד הדברים שהם ממש הגורמים להצלחה של השירים האלה בעיניי, זה שהם כנראה נכתבו בהינף רגע. השיר הזה, פזמון להקינטון, נכתב כשללאה גולדברג, שהייתה סגנית עורכת דבר לילדים, בט"ו בשבט של שנת תש"ן, 1940, היה עודף של מקום בעיתון, והיא פשוט החליטה לכתוב במקום שיר על צמח שאין עליו שיר בעברית, וכך היא כתבה את פזמון להקינטון. מדהים. הוא גם, הרי סיפרנו בהתחלה שהיא הגיעה לארץ וניגשה לאורחי העיתונים, למדור לספרות, אמרו לה, תכתבי קודם כל לילדים, נכון? זה, כאילו זה היה... אנחנו נסיים עם פזמון להקינטון, ואני מזמין את דנה ברגר לשיר, במיוחד לאירוע שלנו היום, את פזמון להקינטון, ואתם יכולים להצטרף. נכון, אני לחצתי עליה בשבוע האחרון, והיא עמוסה, ויש לה את הערב הזה עם צויה, עם צויה, וטוב. נכבדתי למעיל. טוב, פזמון להקינטון אי אפשר לסרב, אז אנחנו נעשה טעימה ממנו. זה באמת כיף גדול. אם מישהו היה אומר לי לפני, נניח, 30 שנה, שאני אשיר שירי לאה גולדברג, בכזו חדווה ועדנה, הייתי בטח צוחקת לו בפרצוף. זה... מה שנקרא, מאמי, מה נהיה ממני? דנה ברגר, הזמרת הנהדרת, תודה רבה לאידי טפרסון השחקנית, תודה רבה לדוקטור גדעון טיקוצקי,
ותודה רבה ללאה גולדברג. ותודה רבה, רבה לנועם סמל. תודה רבה. ולצוות הנפלא של אסכולות וצוותא. נכון, קו-פרודוקציה. ונתראה באלכסנדר פן.